שלום לכולם. נתבקשתי לדבר על העניין של השחרור של גלעד שליט ולומר מה דעת חוכמת הקבלה על פי מה שאנחנו מבינים. ואני רוצה לומר מראש שאין אני פוסק הלכה ואין אני פוסק הלכה בעניין הזה, אלא רק את ההשקפה של תורת הקבלה בעניין פדיון שבויים. מובן שמצד הלכה המשנה אומרת שאין פה דין שבויים יותר מכפידה בהם. למה? מפני תיקון העולם. אם אנחנו ניתן יותר מכפידה מהם, השבאים, אלה ששובים, יקלקלו את העולם וישבו יותר ויותר. והעולם מתקלקל מכיוון שהם ירצו את דמיהם. מצד שני, פדיון שבויים היא מצווה כל כך גדולה, שכל אם האדם נתון לסכנה, אז כל רגע ורגע שמאחר לפדות שבויים, כשאפשר להקדים לפדותם, נחשב כאילו שופך דמים. אז בגמרא אנחנו רואים סיפורים, ואצל קודמנו רואים סיפורים, שיש מקרים שבהם פדו שבויים הרבה יותר מכפי דמים, כמו מעשה ברבי יהושע בן חנניה, שפדה תינוק מהשבי בממון הרבה. מאידך, המהר"ם מרוטנברג, מת בכלא מכיוון שלא רצה שיבדו אותו, כי אותו שר ששבה אותו, רצה ממנו דמים הרבה. אבל אותנו מעניין יותר, ויש בזה מחלוקות. כמובן שיש לדבר, מה זה דמיהם? האם יש, אם דמיהם זה כסף, האם יש כסף ששווה אדם? כמה כסף שווה אדם? אם רוצים להרוג אדם, הרי כל אדם, כל המציל נפש אחד בישראל, כאילו הציל עולם שלם. אז צריך לראות כמה שווה אדם. לא מדובר פה הרי על כמה שווה עבד, או כמה שווה לקנות אדם לעבודה. לא על זה מדובר. מדובר פה על חיים. לחיים אין שום ערך. עוד מביא רש"י ואומר שכל העניין של כפי דמיהם זה כדי לא להביא תורח על הציבור, אבל אם יש לו קרוב שהוא עשיר מאוד, ודע שמדינת ישראל מספיק עשירה כדי לתת מספיק דמים, אז אין בעיה לתת דמים רבים. כמובן, מטעם קלקול העולם, עדיין רש"י מביא שזה הדבר שנשאר שמפריע. אבל אנחנו רוצים להבין דרך חוכמת הקבלה, מה זה בכלל שבוי על פי חוכמת הקבלה ופנימיות התורה. ומה זה דמים על פי חוכמת הקבלה? שכידוע כתוב אדם הוא הנפש. דיינו, מה הם הדמים? מה הם האורות? מה הם הנפשות שצריך לתת תמורת שבוי? כמה צריך לתת? עוד אנחנו רוצים לברר מה בגדר שאדם צריך לתת את כל דמיו תמורת ג' עבירות, דיין שלא יעבור עליהם, כמו עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכו דמים, ששם אין חשבון של כמה דמים ייתן, צריך להרג ולא יעבור. אפילו את דמיו האחרונים שמחיים אותו, גם את זה הוא צריך לתת. וכמובן שאנחנו מדברים באדם אחד, ומזה, כי זה ענייני עבודה, עבודת נפש, ומזה אנחנו נעשה השלכה לגבי שאר הדברים. עוד נקשר את זה מתוך שלא לשמה יבוא לשמה. ונסכם את הדברים. אז ראשית, מה זה שבוי? על פי חוכמת הקבלה, הכשל הראשון שבו נשבו ניצוצות של קדושה היה בשבירת הכלים בעולם הניקודים. מה קרה שם? קיבלו אור יותר מכפי הצריך, ונפלו ניצוצות שהם מעין, אם אפשר היה לדמות את זה לדבר מובן, אז זה הכלי של הזיכרון. דהיינו, צד הגוי שבי שווה את הרצונות שלי של קדושה. ואני כבר לא זוכר מה זה קדושה ומה זה לא קדושה.
דהיינו, לוקח את הצד של הקדושה, ויונק ממנו את כל הרצונות, ויוצא שבאדם אחד, כל הרצון שלו הופך להיות רצון של דברים חיצוניים, של גוי שבו, למשל. הוא רוצה תענוג, אז כל התענוג נמצא במציאות של טומאה, במציאות של גוי. הוא רוצה עוצמה, הוא מבין שעוצמה זה כסף. הוא לא מבין שעוצמה זה אהבה, שזה אהבת השם. הוא לא מבין שעוצמה זה אהבת ישראל. הוא מבין שעוצמה זה אם יהיה לו יותר כסף או יותר כוח פיזי. זה נקרא שאותו הכוח של עוצמה, של אהבה, נתון בתוך דבר חיצוני. זה נקרא שהניצוצות נשבו בקליפות. מה זה קליפה? קל ויפה. אותיות קל, יפה, זה קליפה. זאת אומרת שכל מה שהקליפה דוחפת אותנו, שזה צד הגויים, היא דוחפת את הרצונות של היהודי להיות ברצון לא אמיתי, ברצון חיצוני, שבפנימיותו הוא רצון אמיתי, אבל הוא שבוי בתוך הקליפות. זו הייתה המציאות הראשונה. המציאות לאחריה הייתה מציאות של חטא אדם הראשון, שהוא גורש מגן עדן, שגן עדן זה אותו רצון שיכול לקבל את העדן העליון, דיינו, את אור החוכמה, את האור של מטרת הבריאה, את התענוג האינסופי, והוא פגם בו, השפע הפך לפשע, רצה לקבל באופן לא מתוקן, ונפל לחיצוניות, שעליו כתוב, בזיעת אפיך תאכל לחם. דיינו בזה, טיפין טיפין יקבל את האור, ולא בבת אחת. ניתן לאדם אפשרות לתקן, על ידי כך שיתחלק להרבה מאוד נשמות. הנשמות האלה נתונים לקליפות. עם ישראל בא כמשהו מרכזי באנושות, כמוביל דרך, שיכול להעלות את הניצוצות מהקליפות. דיינו את הרצונות האמיתיים, מהלבושים השקריים שלהם, שזה כל עבודת היהודים. לכן זו המצווה שכוללת את כל המצוות כולן, להוציא את הניצוצות מהקליפות. כל מצווה שאתה עושה, כל הטבע שאתה פועל, כל אהבת כלל ישראל שלך, נועדה כדי להוציא את אותו ניצוץ מהקליפה. זה לא קורה בבת אחת. אז זה נקרא שבוי על פי חוכמת הקבלה, שאור האב של הרשימה נתון בתוך הקליפות. אור האב של הרשימה זה הכלי של הזיכרון. אנחנו רואים בני אדם שיש להם כל מיני זיכרונות שהם נמצאים בתוך הקליפות. שמענו על הרבה אנשים שנמצאים בהודו, שנמצאים במזרח, שפתאום הלכו לאיזה בית ושמעו קידוש, וכל היהדות התעוררה בהם בליבם פנימה. איך זה קורה? אותו ניצוץ התעורר. לפעמים זה קורה מלמעלה, ולפעמים האדם צריך לעשות פעולות כדי לעורר את אותן רצונות לקדושה שבו. ואז פתאום אדם רוצה לחזור בתשובה, לחזור למקורות. למה? כי יש לו זיכרון, שהזיכרון הזה יצא מהקליפות. זה לא אומר שזה קורה בבת אחת. זה אומר שהייתה לו התעוררות, ועכשיו אדם צריך לתקן. מה זה לתקן את חייו? מה זה לתקן את מידותיו? שהרצונות שלו יפעלו במסגרת הקדושה. אז הבנו מה זה שבוי, מה זה פדיון שבויים, להוציא את הניצוץ מהקליפה, להוציא את הרצון של היהודי שבי, משליטת הגוי שלי. מה זה דמים, שאותם צריך לתת תמורת פדיון שבויים, כמה מאמץ אני מוכן לתת? היום אני יודע שאני צריך לשבת כל היום וללמוד תורה, וצריך לעסוק באהבת ישראל, וצריך לעזור לזולת. כמה אדם יכול לעשות? אם יעשה יותר מכפי שיכול, הוא יישבר ולא יוכל בשום אופן להמשיך את עבודתו. אז אומרים לאדם, אתה צריך לעשות עבודה, אבל יותר משלושה ימים אתה לא יכול לא לישון. אסור לך לתת יותר מחומש מכספך וכדומה. זאת אומרת, חז"ל הגבילו אותנו בכמה עבודה אתה יכול לעשות, ואסור לך לעשות יותר מכפי יכולתך. וזה נקרא
שאתה לא יכול, אסור לך לתת יותר דמים, מכפי שאותה מצווה ראויה, וזה תלוי גם במקומך, כמה אתה עשיר, כמה כוחות של עבודה יש בך, כמה אתה מסוגל לעשות עבודה כדי להוציא את אותו ניצוץ מתומה. האם תאמר, מהיום אני לא אוכל בכלל? הרי מה שמחיה אותי זה הנשמה, והפעם נשמת חיים. אבל כל הפעולות החיצוניות, מצד עצמם אין להם שום ערך. כל הפעולות החיצוניות באות לגרות את הנקודה הפנימית, כדי שהנקודה הפנימית תיתן חיות, שהיא צד הנשמה שלנו. כל אחד מבין שכשאני נותן מתנה, זה פעולה חיצונית כדי שהיא תתעורר בי האהבה. הרי עצם נתינת המתנה, עצם הפעולה החיצונית, אין בה שום דבר אם היא לא מעוררת נקודה פנימית. אז כמה מתנות אני אתן? אם אני אתן מתנות יותר מכפי שאני מסוגל דרכם לעורר את הנקודה הפנימית שבי, אז נתתי יותר דמים מכפי שצריך. והצד השני רק ירצה לנצל את זה. ולהפך, אני אתן הרבה וצד הגוי שלי ישמח שאני נותן הרבה. והוא ייתן לי גאווה מזה שאני נותן, במקום לקרום לי לאהבה. אז גם בפעולות שאני עושה, גם בדמים שאני נותן לקדושה, יש כמות שמותר לי לתת וכמות שאסור לי לתת. לעומת זאת, אם יש דברים שמוצאים אותי לגמרי מהקדושה, שהורגים אותי בתור יהודי, בתור אדם, כמו ג' העבירות שמנינו, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, אז מותר לי לתת את כל מה שיש בי, גם את חיי, גם את רבית אדם שמחיה אותי. דהיינו לתת את כל נפשי, שאדם הוא הנפש. ומותר שאדם ייתן את כל חייו תמורת שהוא יהיה יהודי. יש כאלה שנתנו את כל דמיהם גם בשביל מצוות קלות. למה? איך אפשר, איך היה מותר להרוג את עצמם על קידוש השם? רק בגלל שאמרו להם להוריד את הזקן, שזה אפילו לא הלכה לגדל זקן. כפי ידוע הסיפור על חידושי הערים. שהייתה גזרה שיגלחו את הזקנים, אמר יערק ואל יעבור. לא בגלל שזה יסיט את היהדות, בגלל שרצו לעשות בדווקא נגד היהדות. אז כל אחד, לפי רמתו ודרגתו. עוד אנחנו יודעים, שמתוך שלא לשמה, יבוא לשמה. דיינו, אי אפשר לפעול לשמה בבת אחת. אי אפשר לתת את כל כולי בבת אחת, את כל דמיים בבת אחת, כדי לפדות שבועים. כי הרי רוב הרצונות שלנו בשבי. ולכן צריך לפדות את השבועים לאט לאט. כמו שאי אפשר שכל עם ישראל בבת אחת יעלה מהגלות לגולה. לקח לנו 2,000 שנה. וגם עכשיו אנחנו רואים שלא כולם הגיעו. שזה גם סוג של פדיון שבועים. שאדם שחי בארצות הברית וחי רק בשביל כסף, הוא שבוי בתוך קליפת הכסף. אותו דבר יהודים שחיים פה בארץ. גם אותם צריך לפדות. אז כמה עושה אדם יהודי שיושב בישיבה ורוצה לפדות את אותם שבועים שנמצאים בתוך רצונות חילונים, חילוני זה זר, חילונים לגמרי לאמת, כמה הוא עושה? כמה דמים הוא מוכן לתת לזה? לפעמים הוא ייתן יותר מדי דמים, הוא עלול להתערב איתם עד כדי כך, שלא יהיה לו כוח לשמור על עצמו. אז אנחנו רואים שמתוך שלא לשמה יבוא לשמה. שלעיתים אנחנו עושים גם פעולות לא שהן אמיתיות לגמרי. אלא פועלים מתוך שלא לשמה. פועלים מעט מעט, טיפין טיפין, כי מאז אחרי את אדם הראשון, שניסה בבת אחת לתקן את עץ הדעת, לא הצליח. בעולם הניקודים ניסו לקבל את כל גרדי חוכמה, לא הצליחו. ורוב העבירות הגדולות קרו מפת שרצו לתקן בבת אחת ולא הצליחו. לעומת זאת, זה לא אומר שלא צריך לתקן לאט לאט. ואיפה שאפשר לתקן, חובה לתקן. ומי שיכול לתקן ולא מתקן, יש עליו עבירות חמורות מאוד. וכל מי שנותן את דמיו לארציות, שופך דמו לארץ, יש בזה עבירה גדולה מאוד. יש עוד הרבה מה לדבר מזה,
אבל לאחר שיש לנו רקע קצר בעניין, אפשר לעבור לדבר על עניין של גלעד שליט. ולבדוק איך המדדים שדיברנו נוגעים לשחרורו של גלעד שליט. א', כדי שלא נלך סחור סחור, לדעתי הקלושה, ודאי שהיה צריך לשחרר את גלעד שליט, גם תמורת 3,000 מחבלים ולא 1,000 מחבלים. ומדוע? מכיוון שהטענה שאי אפשר לשחרר אותו, או אי אפשר לעשות את המצווה של פדיון השבוי, שזה יערוס אותנו לגמרי, ולא ייתן לנו להמשיך להתקדם, היא לא נכונה. כי אנחנו מתמודדים עם 200 מיליון מחבלים, לא עם 1,000 או 2,000. והאלף האלה לא ישנו כל כך לכאן או לכאן, כי הם רוצים לעשות פיגועים כך או כך, עם השחרור של האלף או בלי השחרור של האלף. תהיה להם יותר מוטיבציה? יש להם מספיק מוטיבציות אחרות. לא צריך את המוטיבציה הזאת בדווקא. יש להם הרבה מאוד מוטיבציות אחרות כדי לגרום לפיגועים. וכעובדה, גם כשהם היו משוחררים, הם ניסו. יש למדינת ישראל מספיק כוח כדי למנוע פיגועים, ואם הם לא יפעלו בנחישות, גם אם 1,000 המחבלים האלה שנמצאים בפנים, יש להם אמביציה מאוד גדולה, ניסו להמשיך לחטוף. וכל הזמן היו התראות נגד חטיפות. וניסו לחטוף, ולא הצליחו. ובעזרת השם שלא יצליחו גם בהמשך. זה נכון שזה יוצר מוטיבציה. אבל יש לנו פה ודאי לעומת ספק. ודאי שאפשר לשחרר משהו מהטומאה. ודאי שאפשר לשחרר יהודי מהקליפות, רק כסימן. אין חשיבות לגלעד שליט, אולי זה משהו קשה שאני אומר, וסליחה אם אני פוגע במישהו, אבל אין חשיבות פרטית לגלעד שליט. הוא יהודי. ובעניין הזה, כל יהודי, זה לא משנה אם זה היה גלעד שליט, או אדם אחר שהיה צריך לשחרר אותו. זה לא חשוב אם הוא יהודי או לא יהודי. סליחה, אם הוא מקיים מצוות או לא מקיים מצוות. אלא צריך לשחרר אותו. יש כמובן את הטענה הנוספת, שכל אחד שהולך לצבא, ואני מכיר את זה מזמן היותי בצבא, יש מוטיבציה גדולה ללכת להיות קרבי, ללכת לפשיטות, לצאת בזמנו, כשהייתי בצבא זה היה לצאת ללבנון, כדי לעשות מבצעים, והמובחרים היו הולכים, והיו רבים ביניהם מי יצא לפשיטות. אבל, כאשר שומעים שיש זלזול בחיי אדם, ויודעים שאין מי שעומד אחריי, אז המוטיבציה להילחם תרד למציאות שהיא מסוכנת. והרי ראינו שכשעם ישראל לא עומד אחרי אותם גיבורים שיוצאים למלחמה, אז אין להם מוטיבציה לצאת. ולכן צריכים לראות את זה שבן אדם, זה שעם ישראל שחרר את גלעד שליט, זה מראה על חוזק ולא על כישלון. וזה שנתנו 1,000 תמורת אחד, זה מראה כמה גדול כל אחד מאיתנו, שהוא גדול יותר אפילו מ-1,000 שלהם. ואם נחזור לחוכמת הקבלה ולנקודה הפנימית, או לפני כן נלך למשל, כשמסתכלים על אנשים, על כל מיני סיפורים או סרטים, ורואים שהגיבור היה מוכן לתת את נפשו תמורת משפחתו, תמורת ילדו, והיה מוכן לסכן את עצמו מאוד כדי להציל את בנו, היה מוכן לתרום כליה בשביל בנו, היה מוכן לצאת לקרב בשביל להציל מישהו קרוב לו, חבר קרוב. אז יש התפעלות גדולה מזה. מדוע פה לא תהיה התפעלות? זה שעם ישראל מוכן לסכן בשביל ודאי, למה שלא תהיה התפעלות גדולה מזה? ופה השאלה היא, כמה אדם מוכן לתת כדי להיות יותר אדם? האם מוכן גם להסתכן
כדי להיות יותר אדם. אדם צריך להילחם כדי להיות יותר אדם. ופדיון שבועים זה להיות יותר אדם. ומי שלא מוכן לתת דמים הרבה בשביל פדיון שבועים, במיוחד שהם בסכנת הכחדה, וזה לא רק עניין של דמים, של כמות של עבודה שהבן אדם עושה. זה לא עבד. מדובר פה על שבוי שעומד בפני סכנת חיים. וזה מציל נפש בישראל. ולכן למסקנתנו, ודאי שהיה צריך לפדות את גלעד שליט, וברוך השם שהוא נמצא בינינו, ובעזרת השם, שישוב גלעד שליט בתשובה שלמה, ויהיה יהודי טוב, ואם תשאלו אותי, יהודי טוב, זה רק זה שמקיים תורה ומצוות, אז אני אומר לכם שכן, ויהודי טוב, נמדד כמובן בכוונת הלב שלו, אבל מי שלא מוכן לקיים את תורת ישראל, הוא עדיין שבוי בתוך הקליפות. כי תורת ישראל היא זו שמדריכה אותנו לקשר בינינו לבין הבורא יתברך. אתמול שמחנו בשמחת התורה. שמחת התורה אומרת שאני שמח בתורה שמקשרת אותי לאבינו שבשמיים. ונסיים בכך שבעזרת השם אחינו כל בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה העומדים בין בים ובין ביבשה, המקום ירחם עליהם ויוציאם מצרה לרווחה, מאפלה לאורה ומשעבוד לגאולה, השתא בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן.